רשת קופיקס המציעה קפה ואת כל התפריט בחמישה שקלים עוררה סערה גדולה מאז כניסתה לשוק בתי הקפה, אבל קופיקס זו רשת תל אביבית ואנחנו שותים קפה כאן בגליל. כתבתנו ליאת הלוי כהן יצאה לבדוק אם לרוחות במרכז הארץ יש השפעה גם על הצפון הרחוק. אחרי שקופיקס הורידה את מחיר הקפה בטייקווי לחמישה שקלים, יצאנו לבדוק אם לבית הקפה התל אביבי שיצא רעש תקשורתי, יש השפעה על בתי הקפה בשפיץ של המדינה. במקום הראשון בו ביקרנו, סי אספרסו בצומת הגומה, נשאר מחיר הקפה 12 שקלים, וכל בקשה שלנו לתגובה או התייחסות נענתה שם בשלילה. סי אספרסו אם כן לא מורידים מחירים וגם לא מתנצלים על כך. המשכנו לרשת ארומה בצומת כוח, שם כפי שכבר רובכם שמעתם, מחיר הקפה הקטן ירד מ-12 שקלים ל-8 שקלים, והלקוחות נשמעו מן הסתם מרוצים. מצוין שמורידים את הקפה, וזה טוב שיש תחרות בין כל הרשתות. אם הטיב לא ייפגע, אז בסדר גמור. אם הטיב הולך להיפגע בעקבות הורדת המחירים, מיותר שישארו המחירים טובים ושגם הטיב יהיה טוב. בקפה אלונה השכונתי בקריית שמונה לא הורידו מחירים, שם מוכרים קפה בטווח מחירים שבין 10 שקלים להפוך קטן ועד ל-16 שקלים עבור קפה עם קצפת. אני חושבת שלשלם 16 שקל עבור קפה זה מאוד יקר. עדיף לשתות קפה בבית או אצל חברה, את לא חושבת? 16 שקל כוס קפה? זה לא אמיתי. צריך לחשוב, איפה הקפה ממוקם? יש דברים שצריך לשלם עליהם, אי אפשר להתעלם מזה. כי יכול להיות שאנשים יפשטו את הרגל, ואז מה יצא מזה? צריך להיות הגיוניים, לא לקחת 17 שקל על כוס קפה, אפשר קצת פחות. בבר קפה קואופרטיב חברותא בקריית שמונה לא חיכו לרשת שתעשה את השינוי הגדול ותוריד את מחירי הקפה. צדק חברתי זה מה שמניע את המקום, וכאן מוכרים קפה ב-8 שקלים כבר יותר מחצי שנה. פחות משמונה למכור הפוך זה קשה, זה הופך את זה למאוד מאוד קשה, מאוד גבולי. זה אומר שרמת המוצר שאני נותן יורדת, רמת השירות שאני נותן יורדת, כי זה הופך את הכל יותר גבולי, וכל תנודה קטנה שתהיה פה יכולה להפיל אותך, ואז אתה חי בחרדה וככה השירות שלך. אני מעריך ששמונה להפוך, שבע, שמונה להפוך, זה מחיר ריאלי והגון לכל הצדדים. וכשאני שואלת את ירון מה הוא חושב על שבירת מחירי השוק, כפי שעשתה קופיקס, הוא עונה לי בלי בכלל לחשוב פעמיים. אני חושב שזה נזק. קופיקס קודם כל זה רשת. הנזק שיהיה לבתי הקפה השכונתיים בתל אביב הוא בא לשואר. לדעתי זה גם לא יכול להחזיק מים. יש פה את אותו הליך שהוא עשה בכפר שעשועים, אותו בן אדם. ובהכל ודולר, להקים רשת גדולה ואז לפשוט רגל ולחיות על הכספים של הזכיינות. זה טריק שאני לא אוהב אותו. אז כמו כל טרנד במדינה הקטנה שלנו, הוא מתחיל בתל אביב והוא מגיע באיטיות מה אחרי מספר שבועות גם אלינו לצפון. האם ירידת המחירים המתונה שנצפתה כאן תתפתח לבשורה יותר גדולה? נחכה ונשתה.